אני רק רוצה להגיד מילה טובה, כי גם העירייה כאן, בהנהגה הנוכחית שינתה גישה ומבינה את זה. אנחנו עכשיו בונים אסופים, תראו, פתחנו עכשיו עוד שתי יציאות מבני ברק. כל האוטובוסים האלה יוצאים דרך נכון משם קוקה קולה. פתחנו עוד שתי יציאות, זה משנה את כל הפריסה משני הצדדים השונים של העיר. זה משנה עכשיו את כל הפריסה, את כל הפריסה. רגע, רגע, יש עכשיו שלושה מסופים חדשים שנבנים בבני ברק. מסופי נוסעים חדשים. אנחנו הולכים חלק גדול מהתנועה הבין עירונית שחוצה היום את בני ברק להוציא החוצה כדי שלא כולם יצטרכו לעבור ולפקוק את בני ברק. אנחנו עושים המון המון תהליכים היום בעיר. בוא, אני נתתי הנחיה לפני חודש, אנחנו מוסיפים עכשיו כניסה נוספת למעייני הישועה, בסדר, מכביש 4. פותחים מכביש 4, זה בוצע, עזוב, זה תוקצב. זה תוקצב.